שומעים אותי? מיכאל, שומעים? כן. אפשר להתחיל? פרשת השבוע זה בעלותך את הנרות. אל מול פני המנורה יאירו שבעת הקנים. יש שבעה קנים למנורה. למה? כתוב בספר משלי, חכמות בנתה ביתה, חצבה עמודי השבעה. אצל הקדמונים היה נקרא שבע חכמות. יש זה ביטוי גם, בינה משתמש לזה שבע חכמות. אומרים שאחר כך כל החכמות התפצלו משבע חכמות יסודיות. שבע. לא נסתכל פרשת השבוע שלנו, יש דבר מעניין מאוד, והוא כך. חומש נקרא חמש, חומש מלשון חמש. בפרשת בעלותך, הפרשה מתחלקת לשניים על ידי ויהי בנשוא אהרון. זה מחלק את הפרשה לשניים, וממילא זה מחלק את החומש לשלוש פרשיות, אז יש שבע חלקים לחומש. זה גם שבע וגם חמש. כדאי שנסתכל דבר אחד, כשהיו מדליקים בית המקדש הטבת הנרות, זה מתחלק לשניים. חמש נרות בהתחלה, עם הפסקים, אם עושים הפסק, שניים. אחר כך שניים. גם חמש וגם שניים. אותו דבר פרשת השבוע מלמד אותנו, גם חמש וגם שניים. מדוע? ברגע שאני אומר שהחוכמות זה חוכמות, שבע, אז החומש זה חמש. יש כאן באמת חלוקה, גם חמש וגם שבע. אני רוצה להסביר ככה את העניין הזה, ככה נראה לי שאפשר להסביר את זה. חמישה חמשי תורה זו תורה שבכתב. תורה שבעל פה, שיצא מהתורה שבכתב, זה שבע. איך זה שבע? שישה סדרי משנה, והזוהר הקדוש, ביחד זה שבע חלקים של תורה שבעל פה. תורת הסוד זה החלק השביעי, אז יש לנו כאן גם שבע וגם חמש. חמש זה תורה שבכתב, ולכן המנורה באמת מסמלת לנו כמה דברים. ראשית כל מסמלת תורה שבכתב, איך, איפה זה מסמל לנו? כל פרש, כל חומש של התורה, הפסוק הראשון, יש בו מילים כמספר חלק מהמנורה. חלק כרגל הכפתורים, חלק כרגל הפרחים, כרגל הקנים, כל חומש וחומש. יש לו את הפסוק הראשון של תחילת החומש, מתחיל, לכן כתוב פתח דבריך יאיר, הפתחים של כל ספר וספר זה בלשון המנורה. יותר מכך, גם הרב הירש כשהוא מדבר על השפעת היהדות על הגויים, זה אומר לקראת, לפני החורבן, שלפני החורבן יצא זיק ממנורת ציון, שהיא העיר באור חלוש את האנושות. מדבר שם על המהפכה הגדולה שהיהדות עשתה בעולם דרך הנצרות. זה קורא לזה, זיק יצא ממנורת ציון. יוצא כאן, אם כך אנחנו מדברים, בואו נעשה קצת סמלים של המנורה, מה קשורה אלינו. תחילה אני רוצה להסביר ככה, ברגע שאני אומר שמנורה זה גם תורה שבעל פה, בגלל השבע. השבע זה תורה שבעל פה, חמש זה תורה שבכתב, והשבע זה תורה שבעל פה, כמו שהדברתי. אז זה קצת מובן, כתוב שהמנורה הייתה סמל ועדות של השואה בישראל, איך? על ידי נר המערבי. היה נס קבוע, נס קבוע היה בבית המקדש, נותן שמן בכל הנרות, אותו דבר. ונר המערבי תמיד היה נשאר דולק, כולם היה השמש נגמר, על ידי שהפתילה הייתה דולקת, השמן היה נגמר ונכבה, חוץ מנר המערבי. למה? עדות הוא לישראל שהשכינה שורה בתוכנו. יוצא ככה, והתורה שבעל פה זה סימן לכך. הסימן של תורה שבעל פה הוא מיוחד עם ישראל. כתוב, תורה שבכתב, גם הגויים יש להם קשר לזה, כמו שמשה רבינו תרגם את התורה ל-70 לשון. אבל התורה שבעל פה כתוב, לכתוב להם תורה בתורתיה, וכזה נכתב, אומרת הגמרא, תורה שבעל פה מיוחדת לעם ישראל. לא ככה אצל אומות העולם. יוצא ככה, שהמנורה מסמלת לנו את היהדות, את התורה. ולכן אומר גם הנציב, שכשמשה רבינו רצה להתעניין, להתעמק בתורה שבעל פה שהוא קיבל מהקדוש ברוך הוא, אז הוא היה מסתכל על המנורה.
המנורה מסמלת לנו את הסמל של תורה שבעל פה, ולכן הנס של בית שני היה בנס חנוכה במנורה, בעיקר במנורה. זה מסמל לנו את התורה שבעל פה. וגם אתם יכולים לסכל, הרבה בתי כנסת, הסמל שלהם זה מנורה. למשל, שלום על ישראל ביריחו, הסמל של שם מנורה. בעזה נשאר עוד סמל בתוך המסגד הגדול של עזה, יש עוד, היה פעם בית הכנסת, ושם נשאר מנורה. מנורה היה סמל של יהודית, בריגדה היהודית גם הסמל שלה היה מנורה. אז המנורה מסמלת, זאת למה? זה אולי בגלל שחז"ל אמרו לנו, לא יודע אם אנשים שמו לב לנקודה הזאת, אבל חז"ל אמרו לנו, כתובו אל העדות, עדות לישראל, איפה העדות לישראל במנורה? איפה? מנר אמר רבי, שקרתם בשמן כמידת חבריה, ולא קווה. אס קבוע היה שם, כדי להדגיש לנו, שהתורה למעשה לא תשקר מישראל. כנראה זה צריך להוסיף את המילה הזאת. מדוע נר אמר רבי לא קווה, וזה סדות שהקדוש ברוך הוא משרה אותו בישראל, כתוב לא תשקר פזרו, שהתורה תמיד תישאר תורה נצחית שלא תשקר. כמו שאיינשטיין, שנשאל את מי היה רוצה לפגוש מאישיות היסטורית, הוא הפתיע אותם, אמר רוצה לפגוש את משה רבינו. למה? הוא רוצה לשאול אותו אם היה מאמין שהיהודים ישמעו את התורה שלו עד היום. והוא גם כן הרגיש שזה משהו מיוחד במינה שהתורה לא נשתכחת מישראל. זה נר אמר רבי שלא קבע, זה היה סמל של הנר אמר רבי שלא קבע. בואו נסתכל עוד כמה סמלים חשובים בעניין הזה של המנורה. הספורנו אומר, מה זה המנורה? מפני המנורה היום כזה הזאת. יש שלוש קנים בצד ימין, שלוש קנים בצד שמאל. מה זה המסמל אותנו? אומר המאירי כך, הספורנו כך. שלוש מצד ימין זה לומדי התורה. שלוש משמאל, אלה העובדים. אז המנורה השלמה זה יששכר וזבולון. חלק לומדי תורה, חלק עובדים, והם אחד מפרנסים את הלומדי התורה. כך עם ישראל נשמר את היהדות. זה זבולון שמפרנס אותו, וזה יששכר שלומד ביחד. כדאי שתשים לב למנורה הזאת, זאת המנורה לפי הספורנו, סמל לאחדות ישראל. נמשיך הלאה. מנורת, לכאורה, מנורת המקדש, שסמל של מדינת ישראל, לכאורה. למה? כשהוקמה מדינת ישראל, היה צריך סמל. חיפשו סמל למדינה, מה הסמל? הסמל היה לכאורה מאוד מוצלח. מה הסמל? היה קריקטורה מאוד יפה. בקשת הניצחון של רומי נשאר קשת עד היום, אף על פי שהקשת הראשונה, קשת הניצחון הראשון של טיטוס נפל. הגמרא מרמזת על כך במסורת סנהדרין, אומרת שהשער ברומי ייפול ועוד פעם ייבנה וגם זה ייפול ולא ייבנה יותר. זה הסמל המשיח, מה הכוונה? שימו לב. היה ברומא, היה קשת ניצחון של טיטוס עשה, זה נפל. אחיו של טיטוס בנה את הקשת השנייה שקיימת עד היום. ושם בקשת בולט יותר מכל המנורה. המנורה של המקדש בולטת שם יותר מכל. לכאורה זה מנורת המקדש, והנה לא. בדקו ומצאו שזה לא מנורת המקדש. למה? הבסיס זה בסיס אלילי, יש שם דרגונים, דרגונים זה מה שעבד הזרה. יותר מכך, אם תסתשבו, את המטבעות. יש לנו מטבע של 10 אגורות, שם יש מטבע של מתתיהו האחרון, יש שם מנורה חשמונאית. תסתכלו על הבסיס ותראו שהבסיס הוא שונה מהסמל של המדינה. הסמל של המדינה זה המנורה של טיטוס, של הקשת. תסתכלו טוב את ההבדלים, אז תראו דבר מעניין. ככה לא שמים לב, כי העליון הוא שווה, וחלק העליון הוא שווה. הקנים, גם הקנים האלה בצורה זה מנורת חשמונאים. תסתכלו טוב, מנורת חשמונאים. מנורת חשמונאים זה קנים למעלה דומים למדינת ישראל, רק למטה הבסיס הוא קטן וצר. שם הבסיס של סמל המדינה, תסתכלו סמל המדינה, זה הרבה יותר, איך זה, הבסיס שלו הרבה יותר רחב. זה הבסיס רומי. שאלו את הרב הרצוג, איך זה ייתכן שמנורת המקדש יהיה לסמלים של עבודה זרה?
הרצוג טען שנפל להם בדרך הבסיס, ולכן חיברו לזה בסיס רומי. לדעתי יש הסבר יותר פשוט. זה כיוון שזה לא השער הראשון, זה שער שני. אז זה שעשה את המנורה, עשה לפי הזיכרון. אז החלק העליון היה ברור יותר, כי זה ניכר. החלק התחתון, הוא עשה פשוט מאוד כמו מנורה רומאית. הוא כבר לא זכר איך היה נראה מאוד המקדש, כי מי שלא מתבונן לא רואה את ההבדל, רק אחרי שאתם תסתכלו, תקחו את תעודת הזהות, תראו את הסמל המדינה, תשווה את זה עם פה, אז תראו שלמטה זה שונה, אבל מי שלא מתבונן לא רואה את זה. זה מה שקרה לדעתי לפסל. הוא עשה לפי הזיכרון שלו את החלק העליון, שזה באמת מיוחד ובולט. את החלק התחתון הוא כבר לא שם לב כל כך, אז הוא עשה מנורה של רומאים. לדעתי זה גם יש בזה סימוניות מעניינת מאוד. למה? היה קריקטורה יפה, כשקמה מדינת ישראל, היהודים באים לשער רומא, לוקחים את המנורה, וכולם הולכים הביתה אחרי המנורה, כמו שמרגלים לקחו את אשכול הלווים בשניים, שמו את זה כאילו ללמוד את המנורה, שני אנשים לוקחים את זה, ואחריהם כל עם ישראל הולך לירושלים. באמת בשער טיטוס, היהודים באיטליה תמיד נמנעו מלעבור שם, זה היה להם הרגשה מאוד מדכא. כשקמה מדינת ישראל הם עברו דרך השער לכיוון ירושלים, עשו משהו סימבולי והלכו דרך שם לכיוון ירושלים. אז זוכרה סמל מדינת ישראל זה מנורה של המקדש, לא. זה מנורה אירופאית, מנורה של החלק היהודי מורכב על בסיס גוי. גם כן, החזות המדינה באום ניכרת אצלנו בתאריך משונה מאוד, חפטן בנובמבר. במקום נגיד 29 בנובמבר, רצו לגייר את זה, קוראים לזה 29 בנובמבר, חפטן בנובמבר, כאילו זה יהודי. נובמבר זה לא יהודי בכלל, שחררו את התאריך היהודי בכלל, יוטיין קיסלב זה היה כל הסיפור הזה, הם לא יודעים בכלל את זה, הם זוכרים, חפטן בנובמבר, זה התאריך שמדינת ישראל נקרא, אימצה לעצמה. כל זה מזכיר לנו שהמנורה עדיין לא המנורה של בית המקדש. המנורה של טיטוס אבל לא של בית המקדש. במיוחד יש לעתיד לבוא, אנחנו רואים שיש מנורה. בחנוכה קוראים את מנורת זכריה. שם מרגישים שמן ונרות שזה דולק. רואים שם שבאמת היה קשר לכאורה, היה צריך להיות קשר חזק מאוד. המנורה של מדינת ישראל היא המנורה של בית המקדש. לצערי הרב זה לא ככה, כמו שאני הראיתי לכם את הבסיס וגם כן את ההסבר. זה חצי יהודי, חצי לא יהודי. מדינת ישראל זה בנוי על חוקי האום ולא על חוקי התורה. ולכן אנחנו סובלים מאוד בזה. זה מה שרקע אני רוצה להסביר לכם. עכשיו אני רוצה לעבור לחלק. חלק מה זה מלמד אותנו להיום. זה מה שדברתי לכם עד עכשיו. המנורה מסמלת חוכמה, כמו שכתוב, חוכמת בנתה וביתה, חצרה עמודי השבעה, שבעה עמודי החוכמה. ולכן זה מתחלק לשניים. בפרשות בנתך מתחלק לשניים, וככה גם היום בית המקדש מדליקים חוזם חמש נרות, עושים קודם אחר כך את אדם התלמיד, ובסוף עושים את השני נרות אחר כך. מפצים את זה לשניים. למה? כמו שבפרשת השבוע. המנורה, התורה מתפצלת לשניים, גם חמש וגם שבע. הסברנו, זה תורה שבכתב, זה תורה שבעל פה. עכשיו נלך הלאה, נראה מה זה שייך לימינו. היום השבוע הזה יהיה מוכרע הבחירות, יהיה בחירות חדשות או לא יהיה בחירות חדשות, יהיה ממשלת שמאל או לא יהיה ממשלת שמאל. בואו נסתכל. לכאורה, הזכרנו קודם שהמנורה היא מסמלת אחדות. וכך מדבר סורנו, חמש לומדי התורה, זאת אומרת שלוש ימים זה לומדי התורה, שלוש את עצמו זה האלה שעובדים. לכאורה רוצים לעשות ממשלת שהיא גם שמאל וגם ימין ביחד. לכאורה זה נורא, זה לא נכון. כי מה קווי היסוד של ממשלת השמאל נגד עולם התורה? מוצאים נגד גיוס בחורי ישיבות. ממילא זה לא יכול להיות, זאת אומרת, המנורה עצמה מסמלת את ההיפוך. לכאורה זה מסמל מה שהם רוצים. הם רוצים לומר שהשמאל והימין מתאחדים ביחד בממשלת שינוי. יש את כל המילה שינוי מדהימה, כי המילה שינוי בגימטריה השמאל בדיוק.
שלא יגידו שזה ממשלת מרכז או ממשלת שינוי. המילה שינוי זה בדיוק השמאל, זה סתם משמיים שיגעו, שדחו את השם שינוי כדי שידע מה עתיד להיות הממשלה הזאת. זה דבר אחד. דבר שני, זה גם כן פחות מעניין, איך הם רוצים לבנות ממשלה חדשה. חמש מפלגות שמאל, בדיוק, שימו לב, גנץ, לפיד, ליברמן, מרץ ועבודה, חמש. נלווים להם שניים שהם עדיין בספק, סער ובנט. זה גם חמש וגם שבע. כאילו, משמיים סביבו שזה יהיה ככה. גם חמש וגם שבע. בדיוק כמו שפרשת השבוע, גם שניים וגם שבע, חמש, שבע. גם פה הפוליטיקה זה כך. עוד יותר מעניין, מה הגימטריה? שבהנתחה את הנרות, בנימין נתניהו ראש ממשלה. הוא באמת לפני 25 שנה נהיה ראש ממשלה פעם ראשונה בפרשת השבוע של בהנתחה את הנרות. בהנתחה את הנרות נגמרתי בנימין נתניהו, לא נתניהו אלא בלי עבר, היא עבר של פעיל, של פועל, של דגדור, של ניקוד, לא מתחשבים בו כל כך. הרגעה אומר שאפשר בלי זה לעשות את הגימטריה, יוצא בהנתחה את הנרות בנימין נתניהו ראש ממשלה, ואכן, כל פעם שקראו בתורה, בהתחלת הדורות, אז הוא צלח את המשברים שהיו. יכול להיות שעוד הפעם זה גם יקרה דבר כזה, אני לא יודע אם זה יקרה הפעם ככה, אבל זה מאוד מעניין, כדאי שתשימו לב. אני תמיד מסתכל, כל פעם שהיה למשברים לנתניהו, והיה קוראים בתורה את הפרשת בהתחלת הדורות, זה היה בחנוכה, כשקוראים בהתחלת הדורות. הבחירות האלה גם כן היו בניסן. בניסן, ביוד ניסן, זה היה בהתחלת הנרות, קוראים, חלק מהעם ישראל קורא את זה בתור פרשיית חנוכה וחנוכת המזבח, ביוד ג' שנודעת תוצאות הבחירות סופית, היה בדיוק בהתחלת הנרות. אז יכול להיות שבגלל זה עדיין ראש ממשלה ולא הצליחו להפיל אותו בינתיים. מה שיהיה בהמשך, אני לא יודע, אבל זה יהיה מאוד מעניין. זאת אומרת, אני רוצה להראות לכם שהמנורה של המקדש מסמלת לנו כאן כל כך הרבה דברים מעניינים ביחד. זה דבר אחד, זה שיעור אחד שרציתי להעביר היום, להסביר מה פרשת השבוע מלמדת אותנו, זה דבר אחד.